בבא קמא, דף ס"ג, תחילים בעזרת השם, דף ס"ב, עמוד ב', תחילת החלק השני של מסכת בבא קמא. תחילת פרק שביעי, פרק מרובה, שפותח בנושא חדש. החלק הראשון של המסכת עסק בממונו של אדם שהזיק, ומכאן עד סוף המסכת אנחנו עוסקים באדם המזיק. הפרק שלנו, פרק מרובה, עוסק במקרים שאדם הזיק על ידי שהוא גנב ממון מחברו. הפרק הבא, פרק החובל, פרק שמיני, עוסק במקרים שהוא חובל בחברו. ושני הפרקים האחרונים, הגוזל עצים והגוזל הוא מאכיל, כשמם עוסקים במקרים של אדם שגזל מחברו. אדם שגונב, התורה כונסת אותו בקנסות מיוחדים. הקנס הקבוע זה תשלומי כפל, שזה נוהג בין בבהימות, חיות, עופות שיש בהם רוח חיים, ובין בחפצים, דברים שאין בהם רוח חיים. כמעט בכל דבר נוהג שאם הוא גנב ובאו ותפסו אותו, העידו שהוא גנב, משלם כפול, זה קנס שהתורה כונסת את הגנב. כמובן צריך לציין כל הקנסות שנעסוק בהם, גובים אותם רק בבית דין שמוסמכים לדון דיני קנסות. נכון לזמן הקלטת השיעור אין לנו בתי דינים כאלה, אולי בזמן שיבנה בית המקדש ויתחדשו הסנהדרין, ידונו, ישובו לדון דיני קנסות, אז נמצא שאנחנו עוסקים בדבר שהוא למעשה שינהג בזמן בית המקדש. מכל מקום, התשלומי כפל האלה שקונסים את הגנב נוהגים בין בדבר שיש בו רוח חיים ובין בדבר שאין בו רוח חיים. זה הקנס הקבוע לגנב. יש קנס מאוד מאוד כפול, משולש ומרובה, מה שנקרא, שהתורה כונסת אחד שגנב שור או צא, היינו כבש, והוסיף חטא על פשע, שחט או מכר, טווחו או מחרו שכאן יש מה שמכונה תשלומי ארבעה וחמישה. התורה אומרת חמישה בקר ישלם תחת השור. הוא יצטרך לשלם חוץ, מה, חוץ מהקרן, מה שהוא גנב, השור, חוץ מהכפל, זה תשלום שני, עוד שלוש פעמים, סך הכל חמש פעמים, חמישה תשלומים, חמישה בקר תחת השור. ואם הוא גנב כבש, שא, אז הוא משלם עוד שתי תשלומים. משלם את הקרן והכפל ועוד שתיים, סך הכל ארבע צאן תחת השא. אבל זה נוהג רק בשור ושא. לכן אומרת המשנה, מרובה מידת תשלומי כפל ממידת תשלומי ארבעה וחמישה, שמידת תשלומי כפל נוהגת כמעט בכל דבר. בין בדבר שיש בו רוח חיים, כמו בהימה, חיה ועוף, ובין בדבר שאין בו רוח חיים. זה כפל. שזה קנס קבוע כמעט בכל דבר שאדם גנב. במידת תשלומי ארבעה וחמישה זה דבר שהוא נוהג רק בשני דברים. אינה נוהגת אלא בשור ושא בלבד. כמו שנאמר מפורש בתורה. כי יגנוב איש שור או עושה וטבחו שחט או מחרו. חמישה בקר ישלם תחת השור וארבע בצון תחת השא וגומר כמו שאמרנו. המשנה מדברת על נושא נוסף. אין הגונב אחר הגנב משלם תשלומי כפל. זה גזרה של הפסוק שאומר וגונב מבית האיש ישלם שניים. משמע שאם אני גנבתי מהגנב, אני לא משלם כפל. אני אשלם רק את מה שגנבתי. וגם אם גנבתי מהגנב, שור עושה, וטבחתי או מכרתי את השור עושה, אז מכיוון שגנבתי את זה מהגנב, אני לא משלם תשלומי ארבעה וחמישה. לא הטובח ולא המוכר אחר הגנב משלם תשלומי ארבעה וחמישה. תחילת הגמרא, קודם כל, הסיכום של הדברים, במה מרובה תשלומי כפל מתשלומי ארבעה וחמישה, נראה שיש רק דבר אחד. האם זה נוהג גם בדברים שאין בהם רוח חיים, שזה כפל, או רק בשור וזה, שזה תשלומי ארבעה וחמישה. ואילו מידת תשלומי כפל נוהגת בין בגנב ובין בטוען טענת גנב. ובמידת ובתשלומ... תשלומי ארבעה וחמישה זה לא ככה, אינה נוהגת אלא בגנב בלבד, לא קטני. לא כתוב הבדל נוסף במשנה שתשלומי כפל יותר מתשלומי ארבעה וחמישה. איזה עוד הבדל יכול להיות? אז... בתורה, בפרשת משפטים, יש הלכות מיוחדות בשומר שהפקידו בידו פיקדון לשמור. אנחנו נדבר כעת על שומר שלא מקבל שכר על שמירתו. היינו שומר חינם. הוא לא חייב לשמור שמירה כל כך חזקה. הוא רק צריך להיזהר לא להיות פושע. לא לפשוע בשמירה. יותר מזה הוא לא צריך להיזהר. אם גנבו ממנו את הפיקדון, או שזה נאבד, כל שכן אם היה איזשהו מקרה שזה נאנס, ולכן זה נאבד, השומר חינם יהיה פטור. זה יכול להביא מכשול, כי הביאו לאיזה שומר סכום. כסף נאמר, בשביל ההמחשה. או שזה יכול להיות שהביאו לו שור, או שהביאו לו ש... והוא שמר, הוא באמת התכוון להחזיר, אבל יום אחד בדיוק לא קיבל משכורת אותו חודש, והוא הגיע למצב דחוק, והוא לא הצליח לדבר על היצר הרע והחליט לקחת את הפיקדון בשקט בלי שאף אחד ידע, ולהשתמש עם זה לעצמו, הוא בעצם גנב. זה נקרא גניבה ברמה נמוכה של גניבה, כי זה לא, זאת אומרת, מה פה נמוכה? זה רמה, זה פחות חמור. זה לא כמו בן אדם שהולך באיסור ולוקח ממון חברו. כאן הממון הזה הגיע אליו בהתר, הוא קיבל פיקדון לשמור, רק מה? הוא גנב. הוא עשה איסור, זה איסור מאוד חמור. ו... הוא, הוא, נדון אותו לקו זכות שהוא היה בטוח שיגיע אליו איזשהו אה, סכום. שכר אה, הרבה לפני שהוא צריך להחזיר את הפיקדון, והוא אמר, טוב, אני אקח עכשיו את הפיקדון, וכשיבקשו ממני את הפיקדון בחזרה, אני כבר אחזיר מה שיהיה לי אז. אבל הקדוש ברוך הוא סובב את העניינים בצורה אחרת, ולא היה לו מאיפה לשלם. ואז כשמגיע המפקיד לבקש את הפיקדון, הוא בבושה וכלימה אומר לו, מה אני אגיד לך, אין לי, אין, אין. עכשיו הוא דוחק אותו לפינה ושואל אותו מה זאת אומרת? אין, תחזיר לי מה שהבאתי לך. אז זה יכול להיות שעבירה גוררת עבירה והוא כבר גם משקר. והוא אומר, אל תשאל, גנבו את זה. הוא יודע שבגלל שהוא לא מקבל שכר על השמירה, אז הוא פטור בגניבה. הוא יודע שאם הוא יטען שזה נגנב ממנו, אז הוא לא, לא יחייבו אותו. אבל המפקיד לא מוכן כל כך מהר לוותר, הוא אומר, מה זאת אומרת? אולי אתה משקר. אז בוא נלך לבית הדין ותישבע. תישבע שאת השבועות שמשביעים שומרים. בוא נהיה בטוחים שבאמת אתה מדבר דברי אמת. על ידי שבועה, שאנשים פוחדים להישבע לשקר, אפשר יותר לבדוק אם הבן אדם דובר אמת. הולך השומר, ועבירה גוררת גוררת עוד ועוד עבירות, והוא גם נשבע לשקר. טוב, בסוף, מה אפשר לעשות? שקר... העולם אומר, אין לו רגליים, ובסופו של דבר האמת מתבררת וצפה, אמת מארץ תצמח, בסופו של דבר, גם אם תקבור את האמת עמוק עמוק, בסוף היא צומחת, והתברר שהוא שיקר. הוא גנב, הוא שיקר, הוא נשבע לשקר, והוא נקרא טוען טענת גנב, ובעצם הוא גנב, כי הוא הרי גנב את הפיקדון. ו... הוא, ב, הוא, התורה אומרת מפורש שהוא משלם תשלומי כפל. כמו שנאמר בפסוק, כי ייתן איש אל רעהו כסף או כלים לשמור, וגונב מבית האיש. זאת אומרת, או שזה באמת נגנב, או שהוא טוען שזה נגנב. אז התנא בברייתא השנייה שנראה בס"ג עמוד ב', ואנחנו נלך לפי שיטתו, אומר, שמה שנאמר בהמשך, אם ימצא הגנב, אם מוצאים באמת את הגנב, אז הגנב ישלם שניים. אז הפוס... החלק הזה מדבר על הגנב עצמו, שמשלם כפל. ממשיך הפסוק ואומר, אם לא יימצא הגנב, ודורשים שזה הכוונה, אם לא יימצא כמו שהוא אמר, אלא הוא עצמו הגנב, שזה נקרא טוען טענת גנב, וכתוב שמה שהוא נשבע לשקר. על כל דבר פשע, אם הוא טוען טענת גנב על כל דבר פשע, על שור, על חמור, על שא, על סלמה, על כל אבידה, אומרת התורה גם שם, ישלם שניים לרעהו. זאת אומרת, אנחנו רואים שהתורה אומרת שהגנב הזה, שקיבל את הממון בהיתר, קיבל פיקדון לשמור, והוא גנב את זה, משלם כפל, אם הוא נשבע לשקר, וגנב רגיל, ש... הממון בא לידו באיסור, גם הוא משלם כפל, הוא משלם כפל אפילו בלי שבועה, עצם זה שתפסו אותו שהוא גנב, הוא משלם כפל. מה לגבי אם הפיקדון היה שור או צה, והשומר לא רק גנב, אלא טבח או מכר, וכעת הוא טוען טענת גנב. הוא גם משלם תשלומי ארבעה וחמישה? אז מדייקת הגמרא, נראה שכן. כי אם הוא לא היה משלם תשלומי ארבעה וחמישה, אז יש לנו עוד דבר שמרובה מידת תשלומי כפל ממידת תשלומי ארבעה וחמישה. כי אילו מידת, אם היינו אומרים שטוען טענת גנב לא משלם תשלומי ארבעה וחמישה, אז היה צריך לכתוב אילו מידת תשלומי כפל נוהגת בין בגנב, בין בטוען טענת גנב, שגם הוא משלם כפל כמו שאמרנו, ומידת תשלומי ארבעה וחמישה אינה נוהגת אלא בגנב בלבד, היינו צריכים לכתוב. וזה לא כתוב, לא קטני. אז לפי הלשון הראשון, יש כאן הוכחה ברורה שגם תשלומי ארבעה וחמישה משלם טוען טענת גנב. וזה מסייע לרבי חייא בר אבא, רב, דאמר רבי חייא בר אבא בשם, הוא אומר את הדברים בשם רבי יוחנן, הטוען טענת גנב ופיקדון משלם תשלומי כפל כמו שאנחנו יודעים, אבל לא, יותר מזה, וזה החידוש, שאם הוא גנב שור עושה והוא טבח או מכר, משלם תשלומי ארבעה וחמישה. ולפי הלשון השני, איקא דאמרי שדוחים את הראייה. לאמא מסייע לרבי חייא בר אבא דאמר רבי חייא בר אבא אמר בשם רבי יוחנן הטוען טענת גנב ופיקדון משלם תשלומי כפל וגם אם הוא טבח או מחר משלם תשלומי ארבעה וחמישה כי אתה רואה שתשלומי ארבעה וחמישה לא מחלקים בין גנב לבין טוען טענת גנב אבל הגמרא דוחה את זה כי מה אתה רוצה לטעון? שזה שהמשנה מביאה רק דבר אחד, שכפל יותר מארבעה וחמישה, לעניין באיזה דברים זה נוהג, לא רק בשור ושה, היה אפשר לכתוב גם שכפל נוהג גם בטוען טענת גנב וארבעה וחמישה לא? אז מה, אתה רוצה להוכיח שמש... שמזה שזה לא כתוב, ההוכחה שזה לא נכון? לא חייב להיות. מקטניה אין בין אין שום הבדל בין כפל לתשלומי ארבעה וחמישה, אלא רק זה, במה זה נוהג, שכפל נוהג כמעט בכל דבר, וארבעה וחמישה נוהג רק בשור ושא? זה לא כתוב. מרובה קטנה, יש דבר שכפל מרובה מארבעה וחמישה. יכול להיות שהטנה שנח מקרה אחד, והוא שיער מקרים אחרים. אולי אחד מהמקרים זה לעניין, טוען טענת גנב, שכפל יהיה שלם וארבעה וחמישה לא. אז אין ראייה. מהמשנה. זה לגבי מה יותר כפל מארבעה וחמישה, ועם זה סיימנו. כעת אנחנו פותחים את המקור לתשלומי כפל, בגנב, בטוען טענת גנב. מניין המקור שזה נוהג כמעט בכל דבר? הרי בפשטות הפסוק מדבר גם בתשלומי כפל על דברים מסוימים. הוא... הפסוק אומר, אם אתה מדבר על הפסוק שאנחנו מדברים לפי התנא שאומר שהפסוק של שומר מדבר גם על גנב, אחד בגנב ואחד בטוען טענת גנב, כמו שנראה את הוויכוח בין הברייתות בדף זאת אומרת ג' לעמוד ב' וכמו שכבר הזכרנו, אז הפסוק פה מדבר על שור חמור ששלמה. מי אמר שזה נוהג בכל דבר? מי אמר שתשלומי כפל נוהגים בכל, בכל דבר כמעט? שהמשנה אומרת שמידת תושבי כפל נוהגת בין בדבר שיש בו רוח חיים ובין בדבר שאין בו רוח חיים וכולי, מנה אנמילי. מביאה הגמרא ברייתא, נתנו רבנן, והגמרא מעמידה בסוף שמזה שכתוב על כל, המילה כל, כתוב על כל דבר פשע, על שור, על חמור, על שא, על שלמה, על כל אבידה, כתוב לשון כל. זה ריבוי. זה מרבה כל דבר. לא רק הדברים שברשימה, שור, חמור, שא או שלמה. זה המסקנה של הגמרא. אבל לפני כן הגמרא מנסה ללמוד את זה בצורה של אחד משלוש עשרה המידות שהתורה נדרשת בהן, כלל ופרט וכלל, שהתורה כותבת לשון כוללת. כל דבר. אחר כך היא מפרטת פרטים מסוימים, זה בא ללמד אותך שלא באמת מתכוונים לכל דבר, אבל אחר כך זה שוב פעם כלל, אז זה אומר, הכל, מה שדומה לפרטים שהזכרנו. זאת אומרת, בעצם יש כאן לשון כוללת, ומביאים דוגמאות כדי ללמד אותנו מה כולל, מה, מה כולל הלשון הכוללת הזאת, איזה דברים זה כולל. וכמו שאמרנו, הפסוק אומר על כל דבר פשע, שזה לשון כוללת, כלל. אחר כך כתוב על שור, על חמור, על שא, על סלמה, שזה לשון מפורטת יותר, פרט, ואחר כך שוב פעם יש כלל, על כל הוועידה, חזר וכלל. והמידה של כלל ופרט הוא כלל מלמדת, שאי אתה דן אלא כי אין הפרט, הכלל כולל ומוסיף דברים שדומים לפרטים שהזכרנו. מה הפרטים המפורשים? דבר המטלטל וגופו ממון. כל הרשימה שהזכרנו הם מטלטלים. כל הרשימה שהזכרנו הם עצמם יש להם ערך ממוני. תרבה אף כל דבר המטלטל וגופו ממון מתחייבים בתשלומי כפל. מה זה ממעט? יצאו דברים שהם לא מטלטלים. קרקעות שאינם מטלטלים אדם השיג למשל גבול רעהו, היה לו אה, גבול בינו לבין השדה של חברו, והוא, שהשם ישמרנו, הזיז את הגדר קצת יותר לכיוון השני, לכיוון של חברו, פנימה לחצר חברו, והגדיל לעצמו את החצר על חשבון החצר של חברו. הוא גנב קרקעות. הוא לא ישלם תשלומי כפל? כי זה לא... כן, הפרט. הפרטים הם דברים המטלטלים, והתורה ממעטת קרקעות שאינם מטלטלים, וכן יצאו עבדים כנעניים שבתורה כתוב והתנחלתם אותם לבניכם אחריכם, את אותם עבדים כנעניים שהם הוקשו לרשת אחוזה, הוקשו לאחוזה, הוקשו לקרקעות. מכיוון שהתורה עושה היקש בין עבדים כנעניים לבין קרקעות, אז דין עבדים כנעניים כמו קרקעות שגם עליהם אין תשלומי כפל, מי שגנב עבד כנעני לא משלם תשלומי כפל. זה דברים שלא דומים למטלטלים. יצאו גם שטרות, שאף על פי שהם מטלטלים, אבל אין גופן ממון. הם עצמם לא שווים ממון, אלא גורמים לגבות ממון. יש לי שטר שאתה חייב לי כסף, אז אתה תשלם. זה דבר שגורם לממון, אבל זה לא ממון, זה לא גופו ממון. אז אם אדם גנב כזה שטר, הוא לא ישלם תשלומי כפל. יש עוד דבר שיוצא מהכלל הזה, הקדש. אין חייבים כפל על הקדש, כי כתוב רעהו. הפסוק אומר, ישלם שניים לרעהו. משמע, לא להקדש. רעהו כתיב. אז זה בעצם הכלל הוא ופרט וכלל שבא ללמד. הכל חוץ משלושה דברים ודבר רביעי שלומדים מרעהו, נפלא. אבל המהירות שקבענו, שהמשותף היחיד בין כל הפרטים זה שזה דבר המטלטל וגופו ממון, זה לא כל כך מדויק. כי המשותף בין כל הפרטים שהתורה מפרטת הוא הרבה יותר מצומצם. אז אם כן נאמר מה הפרט מפורש, זה בהימות. חוץ מסלמה שנדבר עליה בהמשך, שדורשים כאן כל אחד מהפרטים ככלל ופרט וכלל בפני עצמו. על שור, כמו שטוסות מדייקים, על חמור, על סק, כל אחד מהפרטים כאן, זה כאילו עושים אותו כמו כלל ופרט וכלל בפני עצמו, שהוא מרבה דברים שדומים לו. אז אם כן, כשמדברים על בעלי חיים, אנחנו מדברים כאן על בעלי חיים כאלה שהם כולם... יש להם משותף שהם בהימות. שור, חמור, ש... בהימה שמתה, בלי שחיטה כשרה, נקראת נבלה. והתורה קובעת שהיא מטמאה בטומאת נבלה. טומאת נבלה, גם אם נוגעים בנבלה, גם אם נושאים אותה, למשל, היה שוחט שהסכין שלו היה פגום, הוא שחט שור, השור הזה הפך להיות נבלה כי השחיטה לא הייתה כשרה. ואדם נכנס לחנות, קנה בשר, הוא שם, שם, מחזיק את זה בשקית, הוא אפילו לא נגע בזה. הוא נטמע במסע בזמן שנוהג דיני טומאה וטהרה, שנזהרים ונטהרים מהטומאות וטהרות האלה, בעזרת השם בקרוב, כשבנה בית המקדש. אז הדבר הזה מטמא, אפילו שהוא לא נגע בבשר הזה של הנבלה. זה דווקא בבהמה, ב... רשימה שמוזכרים כאן של הבעלי חיים. ואולי נאמר דווקא אף כל דבר שנבלתו מטמא במגע ובמסע יהיה חייב כפל, שזה כולל גם חיות ושאר הבהמות, אבל עופות, כל העופות שמתו בלי שחיטה כשרה והם נבלה, לא מטמאים אם נוגעים בהם או נושאים אותם. זה כולל את כל סוגי העופות. אם כן, אחד שגנב למשל מילול של תרנגולים, אולי נאמר שהוא לא יהיה חייב תשלומי כפל. ואם תשאל ממה צאתה אמרת אחי, וכי אתה יכול לומר שכל הפרטים כאן הם דברים שנבלתם מטמא במגע או במסע? והרי סלמה, בגד כתיב, בגד לא שייך לומר בו בכלל נבלה, ודאי לא מטמא במגע או במסע. ומבארת הגמרא שזה לא שאלה, אמרי, ענן, אנחנו, מדברים על הפרטים בבעלי חיים כאמרינן. הרשימה של הבעלי חיים כאן בפסוק. הימה, ונאמר, בבעלי חיים, דבר שנבלתו מטמא במגע ובמסע, אין יהיו חייבים כפל, ודבר שאין נבלתו מטמא במגע ובמסע, לא יהיו חייבים עליו כפל, ולא נלמד מסלמה שהיא אינה בעלי חיים, לרבות עופות. דהרי, כל אחד ואחד מהפרטים כאן, כלל ופרט בפני עצמו, באפי נפשי דורשים אותו, דרשינן לי. שור דורשים כלל ופרט וכלל, שא וכלל ופרט וכלל, וכן כל אחד מהם. אז שור, חמור ושא הם דברים שבהמות, שכשהם מתים בלי שחיטה כשרה הם נבלה. ומתאמים במגע ובמסע, ואולי רק אם אדם גונב דברים שמתאמים במגע ובמסע, דהיינו בהמות וחיות, הוא יהיה חייב כפל, אבל אם הוא גונב עופות, לא יהיה חייב תשלומי כפל. מנסה הגמרא לתרץ אם כן, שהתורה באה לרבות רק בהמות וחיות שמתאמים טומאת נבלה במגע ובמסע, נכתוב, שהתורה תכתוב, נכתוב רחמנה, חד פרטה, התורה תכתוב רק את אחד מהבהמות, או שור, או חמור, או סה. וזה היה מספיק בשביל ללמוד. כלל ופרט וכלל, לרבות מה שדומה לפרט הזה, כל דבר שמטמא במגע, נבלתו מטמא במגע או במסע. למה התורה הייתה צריכה לכתוב? גם שור, גם שא וגם חמור, ובא גם שאר בעלי חיים, שאין נבלתם מטמא במגע ובמסע, דהיינו עופות. שואלת הגמרא, הן נכתוב רחמנה? איזה בהמה תכתוב לרבות את השאר? אם כתב רחמנה רק שור, הווה אמינא, זה הדבר היחיד שמצאת בו? שאם הוא מת בלי שחיטה כשרה, הבשר מטמא במגע ובמסע? הווה אמינא, הייתי אומר, כשאני רואה שור, אני רואה קורבן. אז הייתי מרבה דבר שקרב לגבי מזבח. כל הסוגי דברים שאפשר להקריב אותם קורבן. אין, באמת חייבים עליהם כפל. אבל בעלי חיים שאינם קריבים על, לגבי המזבח, לא היו חייבים עליהם כפל, והיינו מרבים שא, כבש. כבש גם אפשר להקריב, מקריבים כל יום, קורבן תמיד. כבש אחד בבוקר, כבש אחד בין הארבעים, ועוד הרבה קורבנות שמקריבים עם כבש. הייתי אומר, טוב, באמת כבש לא היו צריכים לכתוב. אבל לא הייתי יודע חמור, לכן היו צריכים לכתוב חמור, כדי לרבות גם בעלי חיים שאינם קריבים לגבי המזבח. <laughs> ואם כתב רחמנה חמור. אם התורה הייתה כותבת רק הפרט היחיד שחייבים הכפל בבעלי חיים חמור, אז הייתי אומר, זה הדבר היחיד שיש לך להגיד על חמור, שנבלתו מטמא במגע ובמסע. כשאני רואה חמור, אני רואה את הקדושה שבו. איזה קדושה יש בחמור? פטר חמור, ולד ראשון שנולד לאימו, קדוש בקדושת בכורה. צריך לפ... או לפדות אותו בשה, שנותנים לכהן, או לערוף את ראשו, כי הוא נשאר בקדושתו. אז הייתי אומר, הווה אמינא, רק בהמות שהם קדושים בקדושת בכורה, אם חייבים עליהם כפל, כמו חמור. דהיינו, שאר הבהמות הטהורות. אבל, מה שאינו קדוש בבכורה, לא נרבה. למשל, חיות אפילו טהורות, צבי, אייל, אין בהם קדושת בכור. לכן התורה כתבה, שור, גם, גם שור וגם חמור. זאת אומרת, היה אפשר ללמוד כלל ופרט וכלל מחמור לבד, ומרבים רק דברים שקדושים בקדושת בכור. אז היינו גם מרבים שור. אז למה התורה בכל זאת כתבה שור? זה מיותר. המילה שור באה לרבות. גם מה שלא קדוש בבכורה. אם הוא בעל חי, ונמלתו מטמא במגע ובמסע. אבל עדיין, מניין נרבה גם עופות. האמרי, תרצו, הרי כתוב עוד פרט. אם כן, שמרבים רק דבר שנבלטום את המער במגע ובמסע וממעטים עופות, נכתוב רחמנה, שתורה תכתוב רק שור וחמור. מחמור נלמד כלל ופרט וכלל, שמרבה מה שקדוש בבחורה, ומשור שהוא גם קדוש בבחורה, שהוא מיותר, נרבה כל דבר שנבלתו מטמא במגע ובמסע, דהיינו כל הבהמות והחיות, ואם כן, זה גם מתרבה מהם, אז למה צריכים לכתוב אותו? למה לי? הוא מיותר. שמע מנה? זה בא ללמד, לרבות עופות, לעיתויי להטו... עופות, שגם עליהם חייבים תשלומי כפל. שואלת הגמרא, גם אחרי שאתה מרבה עופות, הם מתחלקים לשניים, לא כל העופות... הם שווים. יש עופות טהורים, ויש עופות שאינם טהורים. אז אולי אני ארבה באמת עופות מהמילה המיותרת סה, אבל איזה עופות? אלה שדומים לסה. שסה הוא טהור, זה דבר אחד, אבל יש עוד נקודה שכמו שאמרנו, אם הוא מת לא בשחיטה כשרה, הבשר שלו מטמא, נבלתו מטמא במגע. ובמסע. אז נכון, עוף טהור, הבשר שלו, גם אם העוף הזה לא נשחט על ידי שחיטה כשרה, כמו למשל, שוחט ששחט תרנגול, ואחרי זה הוא שם לב שהסכין שלו הייתה פגומה והשחיטה לא הייתה כשרה. אז אם עכשיו יש, יש לו פה מה שנקרא ליין, יש לו אה, מסלול שלם של תרנגולים שהם נבלות, אז... הם באים עכשיו להוריד אותם מהמדפים, ואומרים לאנשים, רבותיי, אתם נגעתם ב... ב כשסידרתם כש את העופות בתוך המקרר, ו או שאנשים לקחו את זה וקנו עופות וכל זה, הם בעצם נסעו, נגעו ב� בנבלת עוף טהור. אז מה תגיד, שהם נטמעים? התשובה היא לא. לא. נבלת עוף טהור, יש חידוש גדול. היא לא מטמאה אם נוגעים בה, או נושאים אותה, סוחבים אותה. לא. אבל כן מטמא, אם אדם בישל מהעוף למשל, הוא לא ידע שזה נבלה, ואכל, זה מטמא בבית הבלייה. כשהוא בא לבלוע הוא נטמא. עופות, נבלת עוף טהור מטמא בבית הבלייה. אז בעופות טהורים יש דבר דומה לסה, כמו שנבלתו של סה מטמא, נבלת עוף טהור גם כן מטמא, אמנם רק בבית הבלייה. אז אם כן נאמר שזה רק בא לרבות, ואם על העיתוי רק עופות טהורים שהם דומיה, דומים לסה, דסה, שיש בהם קצת טומאה לנבלתם, דמטמא בגדים, לא רק הוא, אלא גם, הוא, הוא נטמא ומטמא גם את הבגדים שעליו, כשהבשר של נבלת עוף נמצא בבית הבלייה שלו. אבל עופות טמאים, בשר של נשר, לא שמישהו הולך לאכול מזה, אבל דלטבה הוא טומאה. גם אם הנשר מת, או שאר עופות טמאים, וגם אם חלילה בן אדם נכשל ואכל מנבלת, עוף הטמא הזה, זה לא מטמא אותו. אמנם הוא צריך כפרה שהוא אכל נבלות, שהוא לא, לא אכל נבלות, זה לא נקרא נבלה, או שזה כן נקרא נבלה, אבל זה יותר, יותר גרוע מנבלה, הזה, זה נקרא מאכלות אסורות, הוא אכל עוף טמא, אבל זה לא מטמא בגדים הבית הבלייה. הוא לא נטמע, והבגדים שלו לא נטמעים, כשזה נכנס לו בבית הבלייה, נבלט, עוף, טמא, לא מטמא. אז אולי נאמר שאת זה לא נרבה. אם אדם הלך וגנב מאיזה שמורת טבע, נשר, הוא לא יצטרך לשלם תשלומי כפל. אבל אנחנו יודעים שכל הבעלי חיים מתרבים. ואפילו גם דבר שהוא אינו בעל חיים מתרבה, שמשלמים תשלומי כפל. מניין לומדים את זה? לכן אומרת הגמרא את המסקנה. לא לומדים כלל ופרט וכלל בשביל לרבות שתשלומי כפל נוהגים בכל דבר בין שיש ברוח, רוח חיים בין שאין ברוח, רוח חיים כמעט חוץ מהדברים שמיעטנו קרקעות עבדים שטרות והקדש לא לומדים את זה מכלל ופרט וכלל מאיפה לומדים את זה? מריבוי על כל דבר פשע ריבוי ההוא זה ריבוי זה מרבה את הכל דורשים את זה בדרשה של ריבוי לא בכלל ופרט וכלל כשכתוב כל או, או, או כאן שכתוב קול לפי התירוץ השני שמיד נראה, זה ריבוי. וזה מרבה כל דבר, חוץ מהדברים שממעטים, מהפרטים שכתובים כאן, שנראה בהמשך. הגמרא עדיין מנסה להקשות, מה, יכול אחד יכתב קול ריבוי ההוא? מאיפה אתה לוקח את זה שכל פעם כשכתוב בתורה לשון קול, זה ריבוי ולא קלל ופרט וכלל והרי, כשאדם יש לו יבול בשדה, צריך להפריש תרומות ומעשרות, זה לא שישר הולך לוקח מתחיל לאכול. צריך להפריש תרומות ומעשרות. אז נותן... את כל התרומות ומעשרות לא נאריך בזה, אחד מהמעשרות זה מעשר שני שמפריש וצריך לאכול להעלות את זה ולאכול את זה דווקא בירושלים. אבל אם בן אדם גר רחוק מירושלים, השדה שלו נמצאת רחוק מירושלים ויש לו הרבה פירות של מעשר שני והתורה אומרת, אם קשה לך לשאת את הכל לירושלים, אתה יכול לבדות את זה על כסף. ואת הכסף הזה תעלה לירושלים ותקנה עם זה אוכל. ובמה נתת את הכסף, אומרת התורה, בכל אשר תהווה נפשך וזה כלל, אחר כך יש פרטים, בבקר, אתה יכול לעשות שם סעודות מבשר בקר, ובצון, וביין, ובשיכר. מה אני אגיד לך? בכל אשר אתה ונפשך ואכלת שם לפני השם אלוקיך. והעיקר, ושמחת, אתה וביתך. כך אומרת התורה לעניין מעשר שני. כתוב שם על לשון קול, כמו שהזכרנו בהתחלה, בכל אשר אתה ונפשך. ואגבי מעשר שני דכתיב כל, וכדרשינא לי בכלל ופרט וכלל. לא דורשים שזה מרבה, שאתה יכול באמת לקנות כל דבר שם בירושלים ולאכול ולשתות. דתניא, כתוב על הפסוק הזה, ונתת הכסף בכל אשר אתה ונפשך. זה לא הכל עדיין, זה לשון כוללת, נכון. זה כלל. ואחרי זה יש פרט, פרטים. בבקר ובצאן. הוא וביין ובשחר, זה פרטים, אנחנו צריכים לראות באמת מה משותף בפרטים האלה ומה זה בא לרבות. אחר כך שוב פעם, לשון כוללת, אל תחשוב שרק הפרטים האלה, אלא באמת אם זה רק דוגמאות, האמת, בכל אשר תשאלך נפשך, זה חזר וכלל, ויש כאן דרשה של כלל ופרט וכלל, וזה מרבה יד אדן לרבות, אלא כן הפרט. מה באמת יש משותף בכל הפרטים כאן? מה הוא מפורש? כל הדברים כאן זה פרי מדבר אחר, פרי מפרי, למשל, הבהמות. נולדו מבהמות אחרים. הפירות גדלו על העץ. פרי מגרעין שגדל עץ. אז הכל כאן זה פרי מפרי, וגם הכל כאן זה גידולי קרקע, מעניין מאוד. קודם כל, באמת הפירות, יין שאיחר, ממש גידולי קרקע, אבל גם בקר וצאן מוגדרים כגידולי קרקע, כי הם גדלים וניזונים מן הקרקע. אף כל דבר שהוא פרי מפרי וגדולי קרקע, אפשר לקנות בכסף מעשר שני. מה לא פרי מפרי? מים. אתה לא יכול לקנות מים. לא, אבל זה מים צלולים, אתה לא מבין. הם לוקחים את זה ממעיינות מיוחדים. לא, אתה לא קונה מים מכסף מעשר שני. וגם לא מלח. אבל זה מלח, משהו מיוחד. אין דבר כזה, מלח לא קונים מכסף מעשר שני, ולא סוגי פטריות, כמהין ופטריות, הם גדלים מהאוויר, הם לא גדלים אחד מפרי מפרי. ומה ממעטים דבר שהוא לא גדל מהקרקע? דגים. אתה לא יכול לקנות דגים. אמנם סעודה חסרה, תצטרך להשלים את זה אולי ממימון אחר, אבל כן, דגים אי אפשר לקנות מכסף של מעשר שני. אבל בכל אופן, אף על פי שכתוב כאן לשון בכל, בכל, בכל אשר תבי אה נפשך, אני מצאתי כאן את המילה כל, ובכל זאת לא דורשים את זה בתור ריבוי שזה מרבה כל דבר. אז הגמרא מתארת את שני תירוצים. תירוץ ראשון, יש הבדל, אמרי, יש הבדל אם כתוב בכל, שזה מיעוט, לא ממש כל, אלא ב, בין הדברים שבכל, שזה לשון של כלל, ודורשים את זה כלל ופרט וכלל, אבל כשכתוב ממש כל, זה לשון יותר ריבוי, זה לשון יותר שמרבה. והיא בעת גם אם תרצה לומר שאין הבדל אם המילה היא בכל או המילה היא כל, וגם כל כלל ההוא, מיהו? בכל זאת, כל דעה חכן שכתוב כל לעניין תשלמי כפל, זה ודאי מרבה כל דבר כמעט, חוץ ממה שמעטים מה, מהמיעוטים, מהפרטים שכתובים שם. ריבוי ההוא, למה? מה ההוכחה? כי אם אתה רוצה לדרוש את זה כלל ופרט וכלל, מכדי הרי, כבר כתיב מעיקר, הרי כל הנושא של כפל כאן, כבר אמרנו בהתחלה, מדבר על הפסוק של אותו אחד שקיבל עליו לשמור, פיקדון, ו... בהתחלה הכל התנהל ממש בצורה אפילו חסד, איש של חסד היה השומר הזה, ממש קיבל על עצמו, לא רצה אפילו לקבל תשלום. אז התורה שמה אומרת, כי ייתן איש של רעהו כסף, זה פרט, קודם כל כי ייתן איש של רעהו, זה מה הוא ייתן, כל דבר, כסף או כלים, זה כבר פרט, אחר כך לשמור, הדר וכלל, ואז בהמשך כתוב שם שדברים לא טובים קרו, אז הוא טוען, או שזה באמת היה, וגונב מבית האיש, נגנב. אז אם יימצא הגנב עצמו, אז כמובן הוא ישלם כפל. ואם לא יימצא שבאמת היה פה מישהו שגנב, אלא הוא בעצמו הגנב, ואז אומרת התורה שמשביעים אותו. אז בעצם כאן יש כלל ופרט וכלל לעניין מה משביעים אותו. על איזה דברים, כתוב כאן כסף או כלים. ואחר כך כתוב לגבי התשלום, אם בסוף נמצא שהוא נשבע לשקר, על כל דבר פשע, הפסוק שהזכרנו, שזה הרצית להגיד שזה ריבוי, ואז יש את המיעוטים, על שור, על חמור, על שר, על שלמה, אז יש את הרשון כוללת על כל אבידה, ישלם שניים לרעהו, פסוק הבא. אז אם כן, בעצם, הפרשה הזאת של שומר, שמישהו גנב וצריך לשלם כפל, או שהוא בעצמו גנב והוא טוען טענת גנב ומשלם כפל. יש כאן פעמיים כלל ופרט וכלל בעצם, גם בזמן ההפקדה ושבועת השומרים, וגם בזמן מציאת הגנב ותשלומי הכפל. אז נשאלת השאלה, למה באמת עושים כאן פעמיים כלל ופרט וכלל? ישראל כדעתך, אם יעלה בדעתך, היי, הפסוק של על כל דבר פשע נמי לכלל ופרט ודעתה, גם דורשים אותו כלל ופרט וכלל. תעשה כאן את כל הפרטים ביחד. נכתוב רחמנה, לאן אי פרטי? כתוב את הפרטים שכתובים כאן ב"על כל דבר פשע", על שור, על חמור, על שעל, שלמה. כתוב אותם לגבי הכלל ופרט וכלל הראשון, לגבי אייך כלל ופרט. לעניין כי ייתן איש של רעהו תכתוב כסף או כלים, שור, חמור, שא, שלמה. תוסיף אותם שם את כולם. ואז תעשה כלל ופרט וכלל אחד גדול מהכל. והיינו דורשים, כל אחד מהם, היינו עושים מהכל, דהיינו היינו עושים על כל אחד מהם, כלל ופרט וכלל בפני עצמו. וזה גם היה מלמד אותנו לעניין כפל, כי הרי כמו שאמרנו, כתוב שם גם שבועת השומרים וגם כפל באותה פרשה. למה צריך עכשיו עוד פעם כלל? אתה רוצה כלל ופרט וכלל, הרי כבר סיכמנו. שהכלל ופרט וכלל כאן עושים כל אחד מהם בפני עצמו. יותר זאת מוסיף כי כתוב על שור, על חמור, לא הייתי כותב קטני אה, של רעהו, תכתוב שם גם כן לשון שהיא גורמת שכל אחד מהפרטים יהיה כלל ופרט וכלל בפני עצמו ותעשה את זה הכל ביחד. אז בעצם הלשון הכוללת שכתובה פעם נוספת היא מיותרת, כי בשביל מה צריכים לכתוב עוד פעם כלל? תעשה את כל הפרטים בין שני כללים ותעשה כלל ופרט וכלל, כל אחד מבפני עצמו, על כל דבר פשע, למה לי? שמאמינה, הכל כאן, ריבויהו, זה בא לרבות כל דבר חוץ מהמיעוטים שממעטים מהפרטים שהתורה מפרטת. מה הם באמת המיעוטים? אשתא כעדא אמרת, שאתה אומר שמה שכתוב כאן כל לעניין כפל זה ריבוי, ריבויה. אז הכלל בריבוי, שדורשים פסוק בדרך של ריבוי, מיעוט וריבוי מה שנקרא, אז מרבים הכל, הכל, ממש, אבל בכל זאת יש כאן פרטים. יש כאן פרטים, שמעת תורה כתבה אותם. הם באים למעט משהו. כל אני פרטי, למה? אותם הפרטים, מה הם באמת באים למעט? אז מה שכתוב שור, חמור, עושה, תבחר אחד מהם, לא משנה, זה בא למיעוטי, שאין תשלומי כפל על קרקע, כמו שאמרנו, גם כשרצו לדרוש, לדרוש את זה בכלל ופרט וכלל. ואחד מהם בא למיעוטי עבדים, כנ"ל. ואחד מהם בא מיעוטי השטרות, מה שהתורה כתבה, סלמה, לפי רשי, זה דבר שיש בו סימן בדרך כלל. זה בא למיעוטי חידוש גדול, רשי מחדש, שאין תשלומי כפל על דבר שאינו מסוים. על, אם אדם גנב חפץ בלי סימן, לא משלם תשלומי כפל. והמילים על כל אבידה באים לכדבריו של רבי חייא בר אבא, שאמר בשם רבי יוחנן. ואמר רבי חייא בר אבא, אמר בשם רבי יוחנן. אחד הולך בדרך והוא מוצא מציע. יש סימנים. המעבד יכול לומר סימנים, להוכיח שזה האבדה שלו. מצווה התורה לא תוכל להתעלם. המוצא לוקח את האבדה הביתה, שומר עליה ומכריז: אבדה מצאתי, מי שיכול לתת סימנים שזו אבידה שלו, יבוא ויקבל את האבידה על פי הסימנים. בינתיים, המוצא שומר את האבידה אצלו. יום אחד, פחז עליו יצרו. הוא היה דחוק לממון, הוא החליט לקחת את האבידה לעצמו. ו... מופיע המעבד, מביא סימנים ונמצא שבאמת הוא המעבד והאבדה היא שלו. עכשיו המוצא, שואל אותו המעבד, נו, אז זה, זה הסימנים? כן, אז תביא לי את האבדה. אומר לו המוצא, האבדה נגנבה. מישהו בא וגנב את האבדה הזו. הוא טוען טענת גנב באבידה. בסוף נמצא מה שבאמת היה המציאות, שהמוצא הוא זה עצמו שגנב את האבידה, משלם תשלומי כפל, וזה לומדים ממה שנאמר על כל אבידה אשר יאמר. יש משנה במסכת שבועות, תנן הטאם. אחד אומר לחברו, נתן לו לשמור לו פיקדון. אתה רוצה תשלום? את לא לוקח שכר, הוא שומר חינם. מגיע זמן הפריעה שהוא צריך לפרוע את הפיקדון, שואל אותו היכן פיקדוני? אז השומר אומר לו, עבד, נאבד. וטוען טענת עבד. אומר המפקיד, בוא תישבע, משביעך אני. ואמר אמן. זאת לא אומרת הוא נשבע. והעדים מעידים אותו שהשומר עצמו אכלו, אכל את הפיקדון. אז אנחנו לא אומרים שהוא משלם כפל, כמו טוען טענת גנב, כיוון שהוא טען טענת אבד, נאבד, מחדש את המשנה שהוא רק משלם את הקרן. עכשיו, יש כאן עוד תוספת שלא נוגע לענייננו, שאם הוא מודה על פי עצמו שהוא אכל את הפיקדון, אז הוא יצטרך להביא קורבן אשם גזלות, כי הוא הרי נשבע לשקר, והוא מודה שנשבע לשקר. הוא צריך להביא ביחד עם זה גם עוד תשלומי חומש, משלם קרן חומש ואשם. אבל אם הוא טוען טענת גניבה, כשהוא שאל אותו היכן פיקדוני ואמר לו נגנב, והוא נשבע, משביעך אני ואמר אמן, והעדים מעידים אותו שגנבו, כאן הוא לא משלם רק קרן, אלא משלם תשלומי כפל. ו... מה שכבר אמרנו שזה לא נוגע לענייננו, אם הוא הודה מעצמו, שהוא משלם קרן וחומש ואשם. מה שנוגע אלינו, שטוען טענת אבד לא משלם כפל, וטוען טענת נגנב משלם כפל בשבועה. וצריך מקורות מהפסוקים לשלושת הדברים האלה. קטנה מיה, בטוען טענת גנב, דמשלם תשלומי כפל. אבל בטוען טענת אבד לא משלם תשלומי כפל. ואפילו טוען טענת גנב, בשבועה הוא דמשלם תשלומי כפל, אבל שלא בשבועה אינו משלם תשלומי כפל. מנעני מילי? מנעני לומדים את השלושה דברים האלה. טוען טענת אבד, לא משלם כפל. נגנב, משלם. דווקא אם הוא נשבע לשקר. מנעני לומדים את שלושת הדברים האלה. וכדי להביא מקור לדברים האלה, מביאה הגמרא שתי ברייתות, שיש ביניהן ויכוח גדול. הוויכוח שלהם מפורש בסוף דף ס"ג, ס"ד, שהנידון הוא לעניין מודה בקנס. ואחר כך באו עדים. למשל, מישהו גנב, הוא יצטרך לשלם כפל כשיתפסו אותו. הוא בא והוא הודה שהוא גנב. הוא אומר גנבתי. אז הוא לא יצטרך לשלם. הוא לא יצטרך לשלם כפל, כי הוא מודה בקנס. אשר ירשיעון אלוקים ישלם שניים. דורשים דווקא אם הדיינים שמכונים אלוקים ירשיעו אותו, הוא משלם כפל, אבל אם הוא מודה בקנס, פטור. עכשיו, אם אחר כך באו עדיים ומעידים, נמצא שגם אם הוא לא היה מודה, היינו יודעים שהוא הגנב. אז יש ויכוח. אנחנו מכירים את הוויכוח הזה בין רב לבין שמואל, אם אני זוכר טוב זה בדף ע"ד. אבל האמת שזה גם הוויכוח כאן בין שתי הברייתות, ככה מפרשת הגמרא בסוף דף ס"ד. הברייתה שלנו, מה שמביאה הגמרא כאן דתנו רבנן, היא סוברת שמודה בקנס, אם אחר כך באו עדים, הוא יהיה חייב כפל. זה המציאות, ונראה מיד. מה, מה, מה המשמעות של זה לפי דעתו? אבל אם כן, הוא סובר שדבר ראשון צריך לשאול שאלה מאוד מאוד פשוטה. גנב משלם כפל, נכון? כן. מניין יודעים את זה? מניין יודעים שגנב חייב לשלם תשלומי כפל? מה פושט? כתוב שניים, ישלם שניים. לא דיברנו פה עד עכשיו על חוראה על גנב. דיברנו פה עד עכשיו כל הזמן על שומר שטוען טענת גנב, הוא בעצמו גנב, אבל סתם אדם שגנב חפץ. במחתרת ימצא הגנב, אדם גנב חפץ, תפסו אותו, שהוא משלם כפל, מנין יודעים את זה. אז הבאנו עד עכשיו את הדרשה של הברייתא השנייה, שהיא סוברת חד בגנב וחד בטוען טענת גנב, זה הקוד שהגמרא קוראת לזה. דהיינו, שהפסוק שהזכרנו, שמדבר על שומר, כי יתני של רעהו, מפקיד אצלו, אצל השומר, כסף או כלים לשמור, וגונב מבית האיש. בכל אופן, כך טוען השומר. אם ימצא הגנב, אז אמרנו שזו הכוונה, שמצאו את הגנב שבאמת גנב, נמצא שהשומר באמת אמר דברי אמת, אז הגנב ישלם שניים. וזה נקרא חד בגנב. פסוק אחד מדבר על הגנב, שאם ימצא הגנב ישלם שניים. ואם לא ימצא הגנב, אמרנו שזה מדבר על טוען טענת גנב. לא ימצא כמו שאמר, אלא הוא עצמו הגנב. הוא נשבע לשקר, אז ישלם שניים לרעהו, מה שכתוב שם בהמשך. וזה מדבר על טוען טענת גנב. זאת אומרת שלומדים גונב, את הגונב בעצמו, מהפסוק שמדבר לעניין שומרים, שבפנים נכנס המושג הזה. אבל מניין יודעים על גנב עצמו? לפי הברייתא השנייה לומדים באמת מה מדין של שומר. אבל לפי הברייתא הזאת שאנחנו כעת הולכים לקרוא, גנב מניין יודעים שהוא חייב כפל כי זה כתוב מפורש בפסוק. כתוב שם לפני כן, לפני כל הפרשה של שומרים, אומרת התורה, "וימצא תימצא בידו הגניבה, ישלם שניים", שניים ישלם. צריך לשלם כפל, גנב משלם כפל. ולכן, לפי הטענה כאן של הברייתא, הפסוק של, הפסוקים של שומר, מדברים רק על טוען טענת גנב. נתנו רבנן. אדם שהוא שומר וגונב מבית האיש, אם ימצא הגנב, שלם שניים, מדברים כאן בטוען טענת גנב. שהשומר טען שהפיקדון נגנב ממנו, בזה הכתוב מדבר, שאם ימצא שהוא עצמו הגנב, השומר עצמו גנב, ישלם שניים לבעלים. שואלת הברייתא, אתה אומר שהפסוק מדבר בטוען טענת גנב, אוי נו אלא, כמו שדרשנו עד עכשיו, וכמו שנראה בברייתא הבאה, שזה מדבר בגנב עצמו, שבאמת השומר טען טענת אמת, שגנבו ממנו ומצאו את הגנב, והגנב ישלם שניים. אומרת הברייתא, לא זה הפירוש, כי הרי כשהוא אומר בפסוק הבא, אם לא ימצא הגנב, ושם אנחנו אומרים שישלם שניים, זה זה שנשבע לשקר ונמצא שהוא בעצמו הגנב, וכמו שרבא דורש, שהכוונה היא אם לא ימצא כמו שאמר, אלא הוא עצמו הגנב ישלם שניים, זה בטוען טענת גנב הכתוב מדבר. אז אם כן אתה מבין שגם במקרה הקודם, בטוען טענת גנב הכתוב מדבר. זאת אומרת שיש כאן שני פסוקים שמדברים על טוען טענת גנב. וזה מלמד אותנו שמי שטוען טענת גנב, חייב כפל. וזה שזה כתוב פעמיים, הגמרא בהמשך דורשת, שפעם אחת בא למעט שאם הוא טוען את טענת אבת, הוא לא חייב כפל. תניה אידך, הברייתא השנייה, היא אומרת, הפסוק אם ימצא את ימצא שנאמר בגנב עצמו, שמשלם כפל, פסוק המפורש, מי שגנב חייב כפל, דורשים אותו למקרה של מודה בקנס, ואחר כך באו עדים. שהוא יהיה פטור. אם יימצא בעדים, תימצא בדיינים. אם העדים העידו שהוא גנב רק אז, הוא יהיה חייב. אבל אם הוא הודה, גם אם אחר כך באו עדים, הוא יהיה פטור. אז אם כן, הפסוק בגונב ממש לא מדבר על גנב שמשלם כפל, אלא הוא מדבר שהוא בא למעט. בודה בקנס, ואחר כך באו עדים שהוא יהיה פטור. אז מנין נדע שגנב חייב כפל? כמו שדרשנו עד עכשיו, מה שכתוב. כי ייתן איש אל רעהו פיקדון לשמור, והוא אומר שזה גונב מבית האיש. אם ימצא הגנב, אז הגנב ישלם כפל. בגנב עצמו כתוב מדבר. אתה אומר בגנב עצמו, או אינו אלא בתואן טענת גנב. אז התשובה היא, לא צריכים בשביל זה פסוק. כשהוא אומר, אם לא ימצא הגנב... הרי בטוען טענת גנב אמור, כמו שנראה מיד את הדרשה של רבא שהבאנו קודם. המאני מקיים בפסוק הקודם, אם יימצא הגנב, ובגנב עצמו, על זה הכתוב מדבר. דקו לאלמא, בין הברייתא הקודמת ובין הברייתא הזאת, שניהם מסכימים שהפסוק השני של אם, לא, של אם לא ימצא הגנב, ודאי בטוען טענת גנב כתיב. מה היא משמע? איך משמעות של הפסוק על טוען טענת גנב? אז כמו שאמרנו, הדרשה היא הדרשה של רבא, שדורשים אם לא ימצא... כמו שהוא אמר, השומר, אלא נמצא שהוא עצמו גנבו, אז, אומר הפסוק אחר כך, ישלם שניים. זה נראה כמו, לשו... כמו שלוקחים את הפסוק ומשנים אותו, אבל אומר הגאון הקדוש, רבי מאיר יחיאל מאוסטרובצה, זכר צדיק לברכה, וזה מובא בספר מאיר עיני חכמים חלק ג', עמוד סמ"ג. הוא כותב דבר, פשוט סוד גדול, שרואים שהפסוק באמת מכוון לשם. כשהתורה אומרת, אם לא יימצא הגנב, וכתוב ישלם שניים, מדברים פה לא על הגנב שמשלם שניים, אלא אם לא יימצא כמו שהוא אמר, אלא הוא עצמו גנבו. מדובר פה בטוען טענת גנב, שהטוען עצמו משלם שניים. איך רואים את זה? תראה רמז נפלא, שיש את זה רק בלשון הקודש. בלשון הקודש יש מה שנקרא גימטריה, שא' למשל זה 1, ב' זה 2, וי' זה 10, ק' זה 100, כל אות יש לה ערך מספרי. ויותר מזה, יש גם את החלק הפנימי של האות. הרי א' זה גם אות וגם מילה. זה אות א', הראשונה מהאותיות, זה גם מילה. א', ל', פ', א'. כל האותיות שמבטאים את המילה הזאת, א', יש את החלק החיצוני, שזה א', שאנחנו כותבים כשרוצים לכתוב את האות הזאת, ויש את החלק הפנימי, שזה ל', פ', וכן לכל האותיות של א', ב', זה כך. עכשיו, התורה הרבה פעמים רוצה לומר לנו מה היא מתכוונת, ומה הפנימיות של מה שהיא מתכוונת, והיא מרמזת את זה באותיות הפנימיות של המילים. כשהתורה אומרת, יימצא הגנב. זאת אומרת שאנחנו אומרים, אם לא ימצא כמו שאמר, אלא הוא עצמו גנבו, אז כתוב את המילים ימצא הגנב. אם ימצא הגנב, ימצא שהוא עצמו גנבו, והוא רק טוען טענת גנב. שים לב לדבר נפלא. הערך המספרי, הגימטריה, של האותיות הפנימיות של המילים ימצא הגנב. י' זה ו' ד', גימטריה 10 מ' זה עוד מ', גימטריה ארבעים. צ'ד'י זה ד' י', צ'ד'י. גימטריה 14. א' זה ל"פ, גימטריה 110, סך הכל 174. זה המילה יימצא, הפנימיות של המילה יימצא. הפנימיות של המילה הגנב, ה' hey, זה א' א', זאת אומרת ה' hey, א', המילה ה' hey, כותבים ה' hey, א', אז האות הפנימית זה א', ג', האותיות הפנימיות זה י' מ' ל', אז א' זה 1, י' מ' ל', יוצא ביחד גימטריה 80. נון, האותיות הפנימיות זה ו' נון, זה יוצא גימטריה 56, וב' זה יו' ת', יוצא גימטריה 410, סך הכל 547. 547 ועוד 174 של המילה יימצא, יוצאים ביחד 721. זאת אומרת, האותיות הפנימיות של המילים יימצא הגנב, 721, בדיוק כמו המילים בטוען טענת גנב, שזה גם יוצא גימטריה 721. זאת אומרת, הפנימיות של יימצא הגנב, דע לך, מרומז כאן, בטוען טענת גנב, שהוא משלם כפל. פלאי פלאים. אז מה שרבה אומר, אם לא יימצא כמו שאמר, אלא שהוא בעצמו גנבו ישלם שניים, התורה מרמזת את זה, וחכמים רק גילו לנו את הרמז. נפלא. אז אם כן, יש לנו כאן, א', מנהל יודעים שבטוען טענת גנב משלם כפל, ונשאר לנו מנהל עדי בשבועה. מי אמר שרק אם הוא נשבע לשקר הוא משלם כפל? לומדים את זה מהבריתא דתניא. הפסוק אומר, אם לא ימצא הגנב שמדבר על טוען טענת גנב, אז מה עושים? מה עושים? נתתי לך חפץ לשמור, לא רצית תשלום, בסדר, אז אתה שומר חינם. מה אתה טוען עכשיו שזה נגנב? אין בעיה. ונקרב בעל הבית אל האלוקים, בוא לבית הדין. אלוקים דקאם לדיינים, למה אני אבוא לבית הדין? לשבועה, מה זאת אומרת? אתה טוען שזה נגנב? שומר חינם פטור, אם זה נגנב ממנו או בגניבה? אין בעיה, תישבע שלא פשעת, שזה באמת נגנב. מי אמר? אתה אומר לשבועה, אוי היינו אלא לדין, אולי הכוונה, ונקרב בעל הבית אל האלוקים, הכוונה שהוא חייב בגניבה. מי אמר שהוא פטור בכלל בגניבה? בואו נפתח את כל הנושא. מי אמר ששומר חינם פטור בגניבה? כתוב כאן, ונקרב בעל האל, הבית אל האלוקים, אל הדיינים, הכוונה אולי שישלם. זה נגנב, אין בעיה, תשלם, אתה ש... ק אומרת הגמרא, אתה יודע מאיפה אני יודע? שופטו בגניבה, לומדים את זה בגזירה שווה. נאמר בפרשה אחר כך, הרי הפרשה של שומר, הפרשה של שומרים בפרשת משפטים כתוב קודם כל שומר חינם, אחר כך כתוב הפרשה של שומר שכר. אנחנו כל הזמן מדברים על שומר חינם, אבל למטה, נאמר למטה בפרשה הבאה, הסיפור של שומר שכן מקבל שכר על השמירה שלו. והוא לא רק חייב... לא לפשוע בשמירה, אלא גם אם זה נגנב או נאבד, הוא חייב לשלם. ושם כתוב, שבועת השם, מדברים שם מפורש על שבועה, תהיה בין שניהם, אם לא שלח ידו במלאכת רעהו. זאת אומרת שהוא לא שלח יד והשתמש בפיקדון. צריך להישבע שלא שלחתי ביד, שזה אחד מהשבועות שאומרים. לא ניכנס לזה עכשיו. אבל בכל אופן כתוב לשון שליחות יד. שם בשומר שכר. ואותו לשון נאמר גם של שליחות יד למעלה לגבי שומר חינם. ונקרב פעל הבית אל האלוקים, אתה לא יודע מה זה, אבל כתוב מיד אחר כך, אם לא שלח ידו. המילים של... שלח ידו זה שליחות יד, שמלמדים לגזרה שווה. מה להלן בשומר שכר? כתוב מפורש שהוא נקרב לשבועה, כתוב שם מפורש, שבועת השם תהיה בין שניהם, אף כאן בשומר חינם, לשבועה. מה שכתוב שם, טוען טענת גנב, משלם כפל, זה אם הוא נשבע לשקר. אז יש לנו אם כן... גם דרשה לזה שטוען טענת גנב שהוא חייב כפל זה רק בשבועה. מה שנשאר לנו כעת זה מי אמר שמי שטוען טענת אבד במשנה במסכת שבועות. ראינו שאם הוא טוען שנאבדה ממנו ובאו עדים משלם רק קרן. למה לא כפל? מי אמר שבטוען טענת גנבה משלם כפל ובטוען טענת אבד לא משלם כפל? אז ביש למה לפי הברייתא השנייה שזה המאנדה אמר שאומר שהפסוק אחד מדבר בגנב, אם ימצא הגנב, והפסוק אחד מדבר בטוען טענת גנב, אם לא ימצא הגנב, היינו דכתיבי תרי קראי. אז קודם כל מובן, למה יש פה שני פסוקים, למה כתוב גם אם ימצא הגנב, יש עליהם שניים, וגם אם לא ימצא הגנב, כתוב בהמשך, בפסוק אחרי זה יש עליהם שניים. אלא לפי הברית הראשונה שיאמנדה דאמר, שסובר ששני הפסוקים תרוויהו, מדברים בטוען טענת גנב. בשביל מה צריכים שתי פסוקים, תרי קראי למה לי? אמרי, אתה יודע למה? בד שרק בטוען טענת גנב משלם כפל ולא בטוען טענת עבד. ופסוק אחד בא למיעוטי טענת עבד. ואם כן נשאלת השאלה באמת לפי המאנדה אמר השני הבריתה השנייה שפסוק אחד בא ללמד גנב ופסוק אחד בא ללמד בטוען טענת גנב זה לא מייתר אם כן הפסוק השני לא מיותר כי צריך אותו לגופו אז מנין למיעוטי טענת עבד? מנעלי? אז זה מהאות ה המיותרת כתוב הגנב, מספיק שיהיה כתוב גנב, הגנב בא ללמד, למעט טענת אבד. אם תשאל, אם כן, לפי אמנדה אמר, שסובר, תרוויו בטוען טענת גנב, דמיעט ליה, שהוא כבר מיעט ממקום אחר טוען טענת אבד, שהוא לא משלם כפל, אז מה הוא ידרוש מהאות ה? גנב, הגנב, מי דריש בי? הוא אמר לך, האות ה הזאת, מבא אל ליה, צריך אותה לכדבריו של רבי חייא בר אבא, שאמר בשם רבי יוחנן. ואמר רבי <אמר> חייא <וחיאב> בר אבא, אמר בשם רבי יוחנן, הטוען טענת גנב בפיקדון, אנחנו יודעים שהוא משלם תשלומי כפל, אבל אני מחדש לך, שאם הוא טבח או מחר, אפילו שהוא רק טוען טענת גנב, ובסוף נמצא שהוא עצמו גנב וטבח או מחר, הוא משלם תשלומי ארבעה וחמישה. כמו שהבאנו את הדרשה הזאת גם מיד בתחילת הגמרא, והיה בזה דיון האם המשנה באה, לחדש שסוברים כמו שיטתו לא כמו שיטתו, אבל בכל אופן זה מה שהוא לומד מהאות ה' -Hey, שטוען טענת גנב חייב בתשלומי ארבעה וחמישה. שאת הגמרא, אז אם כן לפי המאנדה אמר שסובר שפסוק אחד מדבר בגנב ופסוק אחד בא ומדבר בטוען טענת גנב, דהי, אותו ה' -Hey, של ההבדל בין גנב להגנב, אפקי הוא כבר דרש את זה למיוטי, -Hey, ששומר לא משלם כפל בטוען טענת אבד. אז הדרשה של רבי חייא בר אבא, שטוען טענת גנב משלם ארבעה וחמישה מנעלי, מנין אני לומד את זה, הרי אין שום פסוק מיותר ללמוד את זה, אמר לך, טוב, לומדים את זה מהקיש ההוא. כי הרי טוען טענת גנב וגנב עצמו, לפי דעתי, הם בעצם כתובים בשני פסוקים שסמוכים זה לזה. אם ימצא הגנב מדבר בגנב עצמו, אם לא ימצא הגנב מדבר בטוען טענת גנב, שני פסוקים אחד עד השני, זה הקש, הקיש ההוא. ואם כן, כמו שגנב עצמו משלם תשלומי ארבעה וחמישה אם הוא טבח או מחר שור עושה אז ככה גם טוען טענת גנב ואם תשאל יש פרחה הם לא לגמרי דומים התשובה היא שברגע שלומדים היקש אין משיבינה לקישה וכאן שואלת הגמרא את השאלה שהייתה אמורה להיות השאלה הראשונה בתחילת הפרק ביש למה זה מובן לפי המאנדה אמר שאומר שהפסוק אם ימצא הגנב מצאנו מי שגנב מהשומר את ה... פיקדון משלם שניים, והפסוק האחד, אם לא יימצא כמו שאמר השומר, אלא הוא עצמו גנב, מדבר בטוען טענת גנב, שפיר מובן, מנין יודעים, שמי שגנב חייב לשלם כפל. אלא לפי המאן דאמר שאומר שהפסוק כולו מדבר על השומר שטוען טענת גנב. תרווי הוא בטוען טענת גנב, הגנב עצמו מנין ידע שמי שגנב חייב לשלם כפל. וכי יתאם, מה אם תאמר, נלמד את זה בקל וחומר, לייטי בקל וחומר, מטוען טענת גנב? נלמד אם אחד שהממון הגיע אליו בהיתר, הוא שומר, נתנו לו את זה כדי שישמור. בכל זאת, אם הוא אחר כך גנב והוא טען שמישהו אחר גנב, משלם כפל, אז גנב עצמו שהגיע אליו הממון באיסור, לא כל שכן שיהיה חייב לשלם כפל. אני אומר, אם נלמד מטוען טענת גנב, אז, אז נגיד שהדין יהיה דיו לבא מן הדין, לזה שנלמד על ידי הקל וחומר, דהיינו גנב עצמו, להיות חמור כמו הנידון שמלמד. ומי שמלמד אותו זה טוען טענת גנב. מה להלן? מתי הוא יהיה חייב כפל? במקרה שהוא נשבע, אומרים לו, מה עם הפיקדון? נגנב. בוא תישבע, נשבע. בסוף נמצא שהוא בעצמו הגנב. אז הוא משלם כפל, אבל אם שאלו אותו, איפה הפיקדון? נגנב. בסוף נמצא שהוא בעצמו הגנב בלי שבועה, הוא לא ישלם כפל. אז אולי נאמר גם לגבי גנב רגיל, אף כאן בשבועה שהוא יהיה חייב כפל רק אם הוא נשבע. זאת אומרת, הוא גנב, בלי קשר לשום שמירה ושום פיקדון. תפסו אותו, והוא הכחיש, ונשבע שהוא לא גנב, ובסוף נמצא שהוא שיקר והוא כן גנב. אולי רק אז הוא יהיה חייב כפל. וזה אם נלמד בקל וחומר, כי נהיה חייבים ללמוד מהמלמד. שהוא על ידי שבועה, גם על המת, גם יהיה חייב להיות רק על ידי שבועה, והאמת היא שזה לא נכון, כי גנב עצמו, אפילו בלי שבועה, חייב כפל. תרץ את הגמרא, נפקא ליה, הוא ילמד את זה, שגנב חייב כפל, מהדרשה של תנא דווי חזקיה. שהוא דורש את זה מהפסוק שנאמר לגבי גנב, שגנב בעצמו, כתוב שם, אם ימצא, תימצא בידו הגנבה, שניים ישלם, פסוק מפורש שמדבר על גנב שמשלם כפל. וכמו שאמרנו, אם תשאל, נו, אז מה בכלל צריכים את הפסוק שנאמר בשומרים ללמד שגנב חייב כפל? אם יש לנו כזה פסוק מפורש, אז הגמרא מעמידה את זה בהמשך, שבאמת התנא של הברייתא השנייה, שלומד אחד בגנב ואחד בטוען תנא גנב, סובר שהפסוק אם ימצא, תימצא, בא ללמד לעניין מודה בקנס ואחר כך באו עדים. לכן הפסוק הזה לא מיותר, הוא חייב לדרוש את זה מ... הפסוק של שומרים. אם כן נמצא, מניין יודעים שגנב משלם תשלומי כפל? מהפסוק המפורש שכתוב לעניין גנב. אם ימצא תימצא בידו הגנבה, שניים ישלם, שזה הדרשה של תנא נווה חזקיה, שדורשים אותה בהרחבה בדף הבא, בדף ס"ד, נראה את זה בעזרת השם בשיעור הבא. זה הדרשה שלומדים גנב עצמו. רק מה? יש את הדעה שסוברת שמודה בקנס, ואחר כך באו הידיעים. פטור, והוא דורש את זה מהפסוק הזה, של אם יימצא, תימצא. אם יימצא בעדים, רק אז תימצא בדיינים, אבל אם הוא עצמו הודה, אפילו אם אחר כך יבוא בעדים הוא יהיה פטור. אז לכן הפסוק הזה לא יכול ללמד גנב שמשלם כפל. אז לומדים את זה מפסוק שנאמר לעניין שומרים. אם ימצא הגנב, לפי דעתו זה מלמד על הגנב עצמו שמשלם כפל. טוען טענת גנב, לומדים מההמשך שכתוב שם, אם לא יימצא כמו שאמר, אלא הוא עצמו גנב, זה מדבר בטוען טענת גנב, שמשלם כפל. ומה ששאלנו על הברייתא מנהלן שטוען טענת גנב, חייב כפל דווקא במקרה שנשבע לשקר, לומדים את זה בגדירה שווה, שליחות יד שנאמר בשומר שכר, שם כתוב במפורש זה שבועה, ככה גם שליחות יד של שומר חינם, זה דווקא בשבועה, נאמר שם, שאם... לא ימצא כמו שהוא אמר, אלא הוא עצמו גנב, אז ישלם תשלומי כפל. עד כאן, דף סמך ג'